מכירים את זה? זה הווישס סייקל, המעגל האכזרי. לופ של דברים רעים שכל אחד מהם מוביל לבא אחריו. אירוע שאי אפשר לצאת ממנו. 2 מיליון ערבים ישראלים ו8 מיליון ישראלים אחרים תלויים במעגל אכזרי כזה. הביטו במגזר הערבי ישראלי. אי שוויון, בהשקעה בתשתיות, בהקצאת קרקעות, ברווחה, בחינוך, בביטחון, גורם לשיעור אבטלה גבוה מהממוצע. רבים מאלו שכן מוצאים עבודה, עושים את זה בשכר נמוך. זה מוליד עוני, תסכול ותחושת חוסר תקווה. התוצאה המיידית היא פנייה של חלק מהציבור הזה לכסף הקל, לאלימות ולפשע. אלה הם מחלחלים לכל המדינה, כולנו סובלים. אזרחים מהשורה כבר לא בוטחים בעובדים ערבים ישראלים. נהגי מוניות ערבים מפסידים נסיעות. המשטרה שמה את הערבים על הכוונת. אתם יודעים ומרגישים את זה בכל יום ובכל מקום. בטוח ככל שיהיה. והמעגל ממשיך. מה שמתחיל בהזנחה ממשלתית יוצר מציאות רעה, ואז מחריף. בעבור כולנו. זה תפקידה של ההנהגה, לקחת אחריות ולעשות לזה סטופ. במקום להתרכז בהרתעה וענישה, בואו ניתן לאזרחים, יהודים וערבים וכל מי שחי פה, הזדמנות לתקווה. ממשלת ישראל, יצרי את המעגל ותני לאזרחים המוחלשים צ'אנס. בואו ניקח אחריות על כל מי שחי פה, ונייצר אמון ונקדם שוויון עבור כולנו.